ג'וש בשעה טובה היום אזרח, אזרח במדינת ישראל, קיבל את האזרחות, קיבל את הדרכון, אזרח כמו כל אזרחי מדינת ישראל, ג'וש כהן אזרח המדינה. ג'וש מברוק. תודה. Now you are an Israeli citizen. Yes, I'm very happy, very excited. You know, the process, it took a while, but definitely worth it, and I'm happy. ג'וש קיבל את האזרחות כעולה, מכוח היותו זכאי שבות כבן של יהודי, ועברנו תהליך. הדבר הטבעי שכולם חושבים, ג'וש כהן, מה, כאילו מה, הדבר הכי פשוט זה כהן, כאילו זה הכי ברור. זה תהליך ארוך שהיינו צריכים באמת להוכיח את השורשים. ג'וש עמד בכל הדרישות, הצלחנו להוכיח, הראינו את הזיקה שלו לעם היהודי, ווואלה, הרווחנו אחלה בן אדם, אחלה שחקן. ומה שנשאר זה לאחל לו בהצלחה, כאן איתנו באזרחות החדשה שלו. That it's done now, I'm happy that I can continue playing and living here as now an Israeli citizen. יאללה, בהצלחה. תודה רבה.